שלום לכולם, בסרטון זה אנו נלמד להגדיר את מספרי הסוכן שלנו בחברות הביטוח. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו הולכים לאזור של הגדרות מערכת, עדכון מספרי סוכן. אנחנו נבחר את סוג המוצר, אם זה פרט, גמל, השתלמות, פוליסה או קרן פנסיה. בואו נראה דוגמה על קרן השתלמות. נלך לשם החברה, ילין לפידות, מספר סוכן 1, 2, 3, 4, מפקח, בוא נגיד ישראל, ישראלי, ולאחר מכן נלחץ אוסף. ניתן לערוך ולמחוק מספרי סוכן, אז יש לנו פה שני כפתורים, הכפתור העיפרון זה כפתור עריכה, אם אני אלחץ עליו, אני אוכל לערוך את המספר סוכן, או את החברה, או את סוג המוצר. בואו נערוך את מספר הסוכן, נעשה 7777, ושוב נלחץ ערוך. ניתן גם למחוק מספרי סוכן מהטבלה הזאת, אז אני אלחץ על המחיקה, זה ישאל אותי האם אני רוצה למחוק, נלחץ אישור, ובכך אנחנו מוחקים את מספר הסוכן. זהו, שיהיה בהצלחה.